ראש הממשלה נתניהו סיים סדרת בדיקות, נמצא במצב מצוין. הבחנתנו, בסיומן של כלל הבדיקות שבוצעו, כולל בדיקות המעבדה, סיבת האשפוז היא התייבשות. ליבו תקין לחלוטין, ללא שום ממצא, הוא ישוחרר לביתו כבר בשעות הקרובות. הצוות הרפואי החליט לבצע סדרת בדיקות מקיפות ושגרתיות, שמתבצעות בהכרה מלאה, כולל בדיקה חשמלית של הלב, כולן יצאו תקינות לחלוטין. בשום שלב לא הבחנו הפרעה כלשהי בקצב הלב. לצורך המשך מעקב שגרתי, החלטנו להשתמש באולטר תת-עורי, כפי שנהוג במצבים מסוג אלו, כדי לאפשר לצוות המקצועי הרפואי הצמוד של ראש הממשלה להמשיך במעקב שוטף.